נכתבים, הרבש. אנחנו לקראת שבועות תשע"ג. אנחנו קוראים את מכתב י"ז מברכת שלום, שנכתב בכ"ג בניסן תשט"ז, שהרבש היה בלונדון. לכבוד התלמידים שיחיו. זה נמצא בעמוד ע"א. לכבוד התלמידים שיחיו. את מכתבו של שלוש נקודות השגתי, וטוב הוא עושה בזה שמפרש את פרטיו עד כמה שידו מגעת. ובקשר לשאר הדברים שהוא מודיע לי, אני מקווה שבקרוב אסדר הכל על נכון. אחרי דברים קצרים של עניינים אולי קצת טכניים, מיד במכתב הרבש פונה לדברי תורה. כבר מזה ניתן לראות וללמוד כיצד התנהלו חייהם של הרבש ותלמידיו, שהדברים שדיברו היו בדברי תורה. זה מה שעניין. אומנם צריך לטפל גם בדברים הטכניים, אבל דברי תורה והלכי הרוח המבקשת את עבודת השם, זה היה עיקר חייהם. במתניתין, חגיגה, כתוב הכל חייבים בראייה. מצוות הראייה. דהיינו לעלות לבית המקדש שלוש פעמים בשנה. היינו שכל אחד ואחד צריך להיראות בבית המקדש, שנאמר ייראה כל זכורך. מישהו בבחינת שכר, היינו משפיע, צריך להרגיש שהקדוש ברוך הוא רואה אותו, הוא משגיח עליו. כמו שאמרו חז"ל, סומה באחד מעיניו פטור מראייה, שנאמר ייראה כדרך שבא לראות, כך בא, כדרך שבא לראות, בא לראות. מה בא לראות בשתי עיניו? אף לראות בשתי עיניו. שתי עיניים היינו אנוכי ולא יהיה לך. אנוכי נקרא בחינת אהבה, שהיא בחינת חסדים, בחינת אמונה. ולא יהיה לך נקרא בחינת יראה, שהיא בחינת שמאל. ורק אז זוכים להקביל את פני השכינה. כמובן מדבר פה מצד העבודה שיש בכל אחד מהימין והשמאל, שהרי ימין וחסדים זה דווקא בחינת יראה. אבל מצד העבודה, הימין צריך לקבל והשמאל צריך לדחות. אז מצד העבודה, בחינת השמאל זה יראה. ומצד העבודה הימין שצריך לקבל, אז הימין זאת בחינת אהבה. אבל מצד הטבע, הטבע של הימין הוא יראה. והאמונה עצמה היא יראה. היא נובעת מהיראה. ואהבה זה דווקא, כשיש את השמאל, אז יש אהבה. כשיש את הרצון לקבל, אז אפשר לקבל גם את אור החוכמה. אז פה מדברים, אומר לנו הרבש, מטעם העבודה. ורק אז זוכה להקביל פני שכינה. והכתוב ממשיך ואומר, ולא יראה את פני השם ריקם. אלא, איך צריך לבוא לבית השם? איש כמתנת ידו. היינו, כמה שהייתה לו התארות הדלתתה, הוא כברכת השם. אז איש כמתנת ידו, זה עניין אחד. מה זה מתנת ידו? כמה שהייתה לו התעוררות. הוא כברכת השם, כפי שהשם יתברך העיר לו בזמן עבודתו, כדי שיוכל להחזיק מעמד בזמן עבודתו. וזה יכול לזכות להקביל את פני השכינה. דהיינו גם גבורתו, דהיינו יראתו, וגם מתנת ידו. ובגמרא, במסכת חגיגה, על מה שכתוב במתניתין, חוץ מחרש שוטה וקטן. ואת האדם המודרני אולי זה היה מקומם, וכי חרש צריך לחשב לשוטה, כמו השוטה שאינו יכול לעבוד את השם, שנכנסה בו רוח שטות. תניא, איזה הוא שוטה? למדנו מי הוא שוטה. זה המאבד כל מה שנותנים לו, שהוא פטור מן הראייה.
היינו שלא יכול לזכות לשום התלבשות של קדושה. ומדוע נקרא שוטה? כי אם בא ברגל גאווה, אינו יכול לקבל שום דבר. וממילא כל מה שנותנים לו הולך לאיבוד. ואדם גאוותן לא שומע או חרש. גם אם אומרים דברים אמיתיים, הוא שומע אותם במסננת של גאוותו, ואינו יכול באמת להיות קשוב לדברי אמת. ובזה פרשתי את מאמר חז"ל, ואמר רבי יוחנן, איזה הוא תלמיד חכם שמחזירים לו אבדה בתביעות העין? זה המקפיד על חלוקו להופכו. ככה מבחינים בתלמיד חכם. אם היה אומר שיודע הרבה תורה, שהוא אדם טוב, שהוא אדם משפיע על הזולת, שאדם שיודע ספר, מה הוא אומר? המקפיד על חלוקו להופכו. וצריכים להבין איזה גדלות יש בזה. ומה זה? כזו גדלות של תלמיד חכם שהופך חלוקו, מקפיד שהבגד שלו לא יהיה הפוך. ולפי דרכנו זה פשוט. הרי לא מדובר על דבר חיצוני, לא מדובר על לבושים גשמיים, אלא חלוקו נקרא לבוש שעל הנפש. היינו שמקפיד להפוך את הרצון לקבל, שצורתו תהיה באלמנת להשפיע. וזה כלל שכל אדם זוכה איזה פעם להתעוררות ממרום. ונשאלת השאלה, מדוע מסתלקת ממנו ההתעוררות הזו? הלא היה לו הרגיש חזק ממרום, שיש אמת, שיש איזשהו קשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא. הוא מטעם שאין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. היינו, יש חכם ויש שוטה. חכם נקרא הקדוש ברוך הוא. תלמיד חכם, היינו שלמד או מבקש ללמוד את מידתו של הקדוש ברוך הוא להיות משפיע. ושוטה, היינו ההפך מהקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה להיות מקבל לעצמו. ובזה שמתעוררים כלי הקבלה, תכף מסתלקת ממנו ההתעוררות. דיינו, הייתה לו התעוררות. אבל פתאום התעורר לו משהו שהוא צריך את התאווה האישית שלו, את הנקודה הפרטית שלו. מיד הוא עוזב את כל ההתעוררות הזו. כי הרי יש לו דברים אישיים, פרטיים שלו. נתנו לו קצת יגיעה, הוא לא רוצה קושי. הוא מבין שמנוחה זה לפי תאוות הגוף. ומה הגוף מבין שזה מנוחה? חוסר תנועה. אבל אם היה שואל את הנשמה, מה מנוחתך? הייתה אומרת דווקא בתנועה. ובזמן שמקפיד להפוך את חלוקו, היינו שלבושו יהיה באלמנת להשפיע, תכף מחזירים לו את עבודתו בתביעת עין. מהי תביעת עין? דהיינו איך נטבעת חוכמתו. האם בטבע של השפעה או בטבע של קבלה? והיות וזוכה לעיניים דקדושה, לבחינת אנוכי שהיא עין אחת ולא יהיה לך שהיא עין שמאל, אז כשזוכה לשתי עיניים דקדושה, לחוכמה שבאה מטעם קדושה, אז יכול שאפשר שמחזירים לו את אבדתו. אז אם הוא תלמיד חכם שמבקש חוכמה ומקפיד להפוך את חלוקו, דיין שמקפיד לעשות תשובה על מעשיו ושמעשיו יהיו בעל מנת להשפיע, אז מחזירים לו את אבדתו. כי מי אבדתו? מה היא אבדתו? אותו קשר עם השם, אותו אהבת השם שזכו בה, שזכה בה ממרום. אבל היא נכנסת בו רוח שטות, וכל מה שמעניין אותו זה רק הוא עצמו, אז מסתלקת ממנו חוכמתו אף אם ניתנה לו מלמעלה, ואין מחזירים לו בתביעת עין. אבל צריכים לדעת שיש בחינת מצווה ובחינת תורה. כמו שכתוב, נר מצווה ותורה אור. והזוהר הקדוש בפרשת אמור ובסולם עוד קוף מהם וב מבאר,
משום מה הייתה מנחת העומר שהקריבו בפסח של שעורים? דיינו בספירת העומר מיד מאחורי השבת הקריבו מנחת שעורים. אומר, משום ששערה הייתה בפגימותה, שהלבנה הייתה במיעוטה, התחילה להתמעט. היינו שהייתה מילה בלי פריאה. הייתה הסרת האורלה, אבל עוד לא היה גילוי הגיד. לא הייתה פריאה. לא מספיק להסיר את הרצון לקבל, צריך גם לגלות את הרצון להשפיע. ורק בלילה הראשון של ליל הסדר, של פסח, היה התערות הדלילה, שעניין המילה הוא סוד הסרת האורלה, שהוא זריקת הצורה שבאלמנה תקבל. שהיות והצורה הזאת מונחת על הרצון לקבל, אז הייתה זריקה של כל הרצון לקבל, ואי שימוש ברצון לקבל בכלל. לא מכיוון שהוא מצד עצמו לא בסדר, אלא בגלל שהצורה שהייתה מונחת עליו, היא הייתה הצורה שבאלמנה לקבל. וזכה על ידי זה לבחינת מצווה, דיינו רק לבחינת אמונה, הנקרא תפילין של יד, יד קהה, זה נקרא נר מצווה. דיינו רק לנרות הוא זכה, אבל לא די בנרות, כי אדם יכול לשבת בנרות והחדר יישאר חשוך, רק שצריך להדליק את הנרות. זה נכון שצריך את הנרות, צריך את הגוף, את גוף המצווה צריך, אבל היא לא יכולה להעיר ללא הכוונה הראויה. וכפי שאומר בעל הסולם, אדם היושב בחדר מלא נרות עדיין יכול להיות בחשכות גדולה אם אין לו את הכוונה הראויה שנותנת את התורה אור. והרי לא המצווה עצמה היא, אלא התורה היא, ולכן לא די במעשה אלא צריך את התורה שתאיר. ובחינה זו נקראת בחינת, הבחינה הזאת של תפילין של יד, נקראת בחינת מלכות שמיים, שמקבל על עצמו עול מלכות שמיים, שקבלת העול היא בחינת בהמה, גימטריה שם בן, בן גימטריה בהמה. ולכן, כאשר יש את השלב הראשון של האהבה, שהיא קבלת עול מלכות שמיים, ויתור על הרצון לקבל, ומוכן לעבוד כשור לעול וכחמור למסע, אז היות וזה עדיין במצב של בהמה שמוכנה לתת את עבודתה, הקריבו מנחת שעורים שהוא מאכל בהמה. ועל ידי תיקון של ספירת העומר בשבעה שבועות, שכל צד של בהמה שבו, כל צד של בן, בא והקריב את זה והביא את זה לעולם הצילות, ויצר את המציאות של למעלה מפרסה על ידי ההבל שהוציא בפיו, זוכים לבחינת קבלת התורה. מכיוון שכל אחד מצד הבהמה שהייתה נפרדת, והיות ובן עולם הניקודים יצאו זה למטה מזה ללא תיקון קווים, כל אחד בא ואמר אני אמלוך, שזו הייתה סיבה של שנאת חינם שנפטרו תלמידי רבי עקיבא, בגלל שלא הייתה אהבה ביניהם, לא היה כבוד ביניהם, לא היה מידת החסד. אז באנו אנחנו לתקן את מידת החסד על ידי ספירת העומר. וספירת העומר באה לתקן מבחינת הבן, להעלות אותו לאצילות, שכל אחד מהגבורות המתגלות מצד הבן, מצד הבהמה, מצד מנחת שעורים, מעלים אותו באופן פרטי, אבל עד שאין מדרגה שלמה, אי אפשר עדיין להקריב מבחינת אדם שהוא גימטריה מה. צריכים להעביר את הבן למה? מהו גימטריה אדם? בן הוא מבחינת בהמה. לכן צריך להעביר את בחינת מאכל בהמה שהוא שעורים למנחת אדם שהוא חיטה. לכן אומר שבתחילה זה בחינת שמיים, זה רנפין שהוא שמה גימטריה אדם, זה הביאו בשבעה שבועות. לכן בעצרת, דהיינו בחג השבועות, הקריבו שתי הלחם מן החיטים שהוא מאכל אדם, היות ותקנו את בחינת צד הבהמה שהוא בן, הביא אותו לעולם הצילות שהוא גימטריה מה, ועל כן יכלו להקריב קורבן מן החיטים שהוא שתי הלחם שהוא מאכל אדם.
אם כך, לא די במילה, כמו שאנחנו רואים אצל האסלאם, צריך גם פריאה. שמילה ללא פריאה, אומר הזוהר הקדוש, שהיא מילה ריקה, שיש בה שקר, שלא די בהסרת העורלה, אלא צריך גם בפריאה, כדי גם לפעול את האמת, לא רק להימנע מצד בהמה, ולקבל על עצמך עול מלכות שמיים, לעבוד בקושי רב, אלא אתה גם צריך להפוך את זה לאהבת השם. ובזה נבין את המשנה, בארבעה פרקים העולם נידון. בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, וכו'. ובגמרא שם אמר רבי יהודה, משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח, כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. מפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת? מפני שהעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. וצריך להבין איזה קשר יש למאכל בהמה. דהיינו, מאכל הסעורים שמביאים, מה זה קשור לבהמה? עם תבואה שבשדות. ואיזה קשר יש למאכל לאדם שהוא חיטים עם פירות האילן. ולפי דרכנו הוא פשוט. עומר, היינו מאכל בהמה שהוא סוד האמונה. למה אמונה זה מאכל בהמה? כיוון שאמונה אומרת שגם בלי דעת צריך לפעול. ולפעול בלי שום דעת זה כמו בהמה, שלא מפעילה שום ראש, אלא רק באה למסע ועבודה. ולכן זה נקרא עול, עול מלכות שמיים, כמו שמקבלים בקריאת שמע. ולכן זה נקרא מצווה, קונים מזה יראת שמיים, שמלכות נקראת בחינת בהמה. מדוע מלכות נקראת בחינת בהמה? כי מלכות היא יודקי ובקי במילוי הין. ויודקי ובקי במילוי הין, בשונה מלמשל, בחינת מה שיודקי ובקי במילוי אלפין, אז שונה צד הבהמה, מלכות, מצד הזירנפין. מלכות זה רק צד הבריאה, זירנפין זה צד הבורא שבבריאה. לכן צריכים לעבור, אם רוצים להיות אדם, צריכים את צד הבריאה שהיא באה להעלות למדרגת הבורא. אומנם לא מוותרים על צד הבהמה, אבל כל זמן שיש לך רק את צד הבריאה, אתה חייב לקבל על עצמך עול מלכות שמיים. כמו בהמה שהתפקיד שלה היא לעבוד. אבל אם נתנו לך גם בחירה כאדם ואתה עם טבע של בהמה, אתה עלול לבחור את צד הבהמה שאומרת באתי לעולם להנות מצד עצמי, ולא את הצד של הבהמה שאומרת אני באתי לקבל על עצמי עול כשור לעול וכחמור למסע. ולכן אומר לך, העבודה של הבהמה אותה צריכה לקבל מבחינת המלכות. אם היא תקבל את עבודת הבהמה מצד הבריאה, אז היא תהיה יכולה לגלות גם את צד המה שבה, צד הזירנפין שבה, צד הבורא שבה, שהוא צד המה. ולכן אל לנו להתפלא שקורא למלכות צד בהמה, כי מלכות זה יודקי ובקי במילוי הין, ויודקי ובקי במילוי הין זה מבחינת בהמה, גימטריה בהמה, גימטריה בן שזה בהמה, או גימטרי הכלב, שמצד עצמו לובח הב-הב, הב לי מעולם הזה, הב לי מעולם הבא. ושתי הלחם, שלחם זה ג' פעמים הוויה, הוא מבחינת מאכל אדם, כמו שפרש רשי, דרבי יהודה לטעמי, דאמר, דאזלה, כמן, דאמר בסנדרין, עץ שאכל אדם הראשון, חיטה הייתה. כמובן שיש הרבה פירושים למה אכל אדם הראשון, וכולם נכונים. וכל אחד מציג את זה במבט
של או סוג החטא או סוג התיקון וכדומה, שאדם נקרא עץ השדה והתורה נקראת עץ, כמו שכתוב עץ חיים היא למחזיקים בה. אז אם ככה התורה נקראת עץ, וכיוון שזוכים לבחינת תורה בחג השבועות למתן תורה, זה נקרא זה שבעצרת נידון על האילן. הוא מסיים בסיכום משהו טכני בשורה אחת, כי זה לא החשוב. לא הרחתי במכתב זה, חדשות אין לי, ונקווה שיהיה טוב. ידידכם. מה פרש לנו פה בעל הסוג? מה פרש לנו הרבי? יש פה, המכתב הזה קצת עמוס בפרטים שלא כולם מוסברים. אבל הראה לנו פה את הסדר של התיקון שיש לנו בספירת העומר מלמחרת השבת, דהיינו מהיום השני של פסח, עד חג עצרת, דהיינו עד חג השבועות. והתיקון הוא להביא את צד הבהמה לצד האדם. צד הבהמה הוא הרצון לקבל שמוכן לקחת על עצמו עול. לכן זה חייב להיות אחרי פסח, כי בפסח קיבל לנו על עצמנו את העול מלכות שמיים, כפי מידת אברהם אבינו, שקיבל על עצמו את העול מלכות שמיים, וויתר על הרצון לקבל שלו, על החמץ, על הגשמיות, על העבודה הזרה, של האדם שעובד רק את עצמו. לאחר שיצאנו ממצרים, דהיינו יצאנו מהעבודה הזרה, אז צריכים להתחיל לעשות עבודה. לא מספיק שנהייתי אדם דתי וקיבלתי על עצמי לקיים מצוות, אני גם צריך להתחיל להעביר את הרצון לקבל שבי לרצון להשפיע כדי לקבל תורה. צריך להיות מקפיד שאני הופך את חלוקי, ואז יחזירו לי את העבדה, שהעבדה היא צד המה שניתן לקליפות על ידי שבירת הכלים או על ידי חטא עץ הדעת. ואז כאשר אנחנו ראינו שיש לאדם את הכוח לעשות את המהפך הזה, כפי שאומרת לנו התורה, הוא יכול לעבור מהפרטים אל הכלל. כמובן שצריך פה מידה של עזרת השם. אבל פה אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם יכולים לעשות את המעבר הזה מבהמה לאדם. והדרך הזאת של ספירת העומר היא העבודה הפרטית, שמהפרטים אפשר לעבור לכלל. והצרת הוא כלל, שעוצרת, הכוונה היא אוספת את כל הפרטים ומגלה אותם בכלל אחד שהוא נקרא אדם. אדם אם כך הוא כלל הבהמה, שכל צד הבהמה הם פרטים של צד האדם, וכל פרט חייב להיות כפוף לכלל בו הוא נמצא. יוצא אם כך שכל אדם צריך לראות שהוא מוכן את כל צד של בהמה שמתגלה בו, דהיינו רצון לקבל פרטי, שהוא נקרא צד בהמה, חוץ מאשר לקבל על עצמו עבודה של עול מלכות שמיים, הוא גם צריך להסכים שהיא פרט שצריך להביא אותה לכלל שנקרא אדם. ואם האדם הזה הוא בחינת הכלל, לשם צריך לשאוף בחיים. כי אם אני מקבל תורה, ואני הולך בדרך לקבל תורה, אני בא לשיעור. מה אני עושה כשאני בא לשיעור? הרי אני בא לקבל תורה. אני רוצה לקרוא ספר, ואני קורא ספר ואני רוצה לקבל מהספר, מאותו אדם שכתב, לקבל ממנו איזושהי תורה. איך אני אקבל תורה? אם אני אבוא ללמוד מזה איך להיות אדם. אם אני אבוא ללמוד מזה איך להיות יותר בהמה, דהיינו יותר לקבל לעצמי, לא באתי לקבל תורה. לבוא לקבל תורה זה לבוא לקבל להיות אדם. ולכן אנחנו עשינו את הדרך הארוכה הזאת מפסח עד חג השבועות כדי ללמוד איך לקבל תורה. איך מקבלים תורה? תורה מקבלים כאדם, לא כבהמה. וזו הדרך שמלמד אותנו כאן הרבש, והנקודה החשובה שיקפיד להפוך חלוקו. ואם יקפיד להפוך חלוקו,
אז אפשר להחזיר לו את עבודתו בתביעת העין.